לכם, אנחנו במשדר מיוחד, הבוקר יישפך אור על הפרטים שנאסרו לפרסום ביממות האחרונות והובילו למתיחות בדרום. בשבוע החולף גבר החשש בקרב תושבי יישובי עוטף עזה מהתחממות הגזרה מול חמאס. גורמים פלסטינים דיווחו ביום חמישי על פעילות אינטנסיבית של צה"ל בדחפורים ומטוסים ללא טייס לאורך הגבול, ובמקביל בכירים במערכת הביטחון אצלנו הביעו חשש מכך שהדרג הצבאי של חמאס בראשות מוחמד דף יפעל בניגוד להנחיות של הדרג המדיני ויביא להתלקחות. אנחנו כאן במערכת חדשות 10 נלווה הבוקר את הדיווחים הללו. אלמוג בוקר כתבנו בדרום איתנו עכשיו על קו הטלפון. אלמוג, מה עוד אפשר לומר בשלב הזה? אז לא עוד הרבה, אבל גם לא עוד הרבה זמן, לפחות בשלב הזה אנחנו יכולים להתקן שגם הבוקר הזה, כמו במהלך הימים האחרונים כאן בגבול הרצועה, ביישובי העוטף, מורגש המתח, אותה מתיחות שכל כך אפיינה את האזור הזה בעקבות הדיווחים הפלסטינים כבר ביום חמישי, על כך שכלים כבדים של צה"ל, גם מטוסים ללא טייס פועלים בשמי הרצועה מעל הגבול, והמתיחות הזאת אפשר להרגיש אותה בשטח גם בשיחות עם תושבים. זאת הסיבה שראש מועצת אשכול גדי ירקוני קיצר במהלך סוף השבוע ביקור עבודה בחול במקסיקו כדי לחזור ולהיות כאן עם התושבים, להעביר להם את המסרים המרגיעים שהוא קיבל מאלוף פיקוד הדרום. היה ברור לכולם שנוכח האירועים שהתרחשו כאן, ונוכל להרחיב אליהם, אני מניח יותר מאוחר הבוקר, צריך להרגיע את התושבים, להעביר להם את המסר, ואלוף פיקוד הדרום בשיחות סגורות עם ראשי הרשויות אומר להם, אנחנו לא הולכים לקראת סבב הסלמה, התושבים יכולים להיות רגועים, צה"ל פועל כאן בכוחות מתוגברים לאורך כל הימים האחרונים, וזה באמת גם מה שרואים בשטח במהלך הימים האחרונים, את הפעילות של צה"ל, פעילות אגב שעקבנו אחריה ודיווחנו עליה במשך חודשים ארוכים בחדשות 10. הפעילות הזאת נמשכה גם לאורך סוף השבוע, ואכן מהלך הבוקר הזה אני מניח שבקרוב נוכל לשפוך קצת יותר אור על מה שנעשה בגבול. כן, תודה אלמוג. ואור אלר, כתבנו לעניין צבא, נמצא איתנו באולפן. אור, בואו ננסה להיות יצירתיים. ביום חמישי דיברנו על כך שבכירים במערכת הביטחון מדברים על התעצמות של חמאס, אבל עדיין אין שם רצון באמת בהתלקחות. כן, אז התמונה היא בעזה כמו בעזה, היא תמיד מורכבת. בשעה 10:30 אנחנו נשמע עוד פרטים שיותרו לפרסום על מהותה של אותה מתיחות בימים האחרונים בדרום. אבל חשוב נדמה לי כבר להדגיש בשלב המוקדם הזה של הבוקר, גם עם הפרטים שיותרו לפרסום בשעה 10:30 הבוקר בידי הצנזורה הצבאית, כל הערכות בצה"ל ובמערכת הביטחון מהגורמים הבכירים ביותר במערכת מעריכים שההתפתחויות או גם הדברים שיותרו לפרסום ישאירו את הגבול שקט. נדמה לי שזה הדבר שהכי מעסיק את מי שרואה אותנו עכשיו, את עם ישראל שנערך לפסח, לליל הסדר. כל הציפיות בצה"ל, בפיקוד דרום, הן לפסח שקט, לליל סדר שקט בעזה, בגבול עזה ובכלל במדינת ישראל. הייתי ממקם קודם כל את העניין בפרסום הפלסטיני של מען, סוכנות מען, שמדברת על פעילות של דחפורי D9 של צה"ל, דחפורים כבדים שעוסקים בפעולות הנדסיות, שנכנסו כמה עשרות מטרים לפרימטר, הפרימטר הביטחוני מזרחית לעיר רפיח, כלומר הם ממקמים את הפעילות של צה"ל בדרום רצועת עזה, והם מדווחים שהפעילות הקרקעית של צה"ל כמה עשרות מטרים בתוך שטח רצועת עזה מלווה כל העת בידי מלאטים, בידי מטוסים ללא טייס, שהם תמיד עין בשמיים שמסתכלת ועוזרת לכוחות שעל הקרקע. לא שמענו התייחסות רשמית של צה"ל, של ישראל, של מערכת הביטחון לדיווחים הפלסטינים האלה. אבל הידיעה הזאת הותרה לפרסום. כן, זה מה ש... נכון ליום חמישי. התירו לנו בעצם לצטט את המקורות הפלסטינים שמדווחים על פעילות צה"ל, כי ברגע שהפלסטינים מדווחים משהו, כמובן שהיעילות שבמניעת האינפורמציה הזאת לאזרחי ישראל, לצופי החדשות בישראל, היא כמובן יעילות מעטה, והדברים האלה הותרו לפרסום. אבל בסופו של דבר באמת נשארנו עם, באמת עם הדיווח הפלסטיני הזה, ועם כל מיני, אתה רואה את הצד השני מבולבל, אני מדבר על החמאס,
נדבר על העזתים, אתה רואה אותם מבולבלים, לא חושפים מידע, גם הם שומרים קלפים קרוב לחזה, ואני מניח שאם הפרטים אכן יותרו לפרסום ב-10:30, הרי שזה בעקבות התפתחות שמאפשרת לפרסם את המידע הביטחוני הזה, שמאפשרת על פי האינטרס הישראלי, על פי האינטרס הביטחוני הישראלי, לפרסם את הדברים שהם מבחינת מערכת הביטחון, מבחינת הבשלות שלהם לפרסום, הם יהיו מוכנים. אבל שוב אני אומר, גם לאחר שנשמע את הפרטים ב-10:30, כל הערכות מדברות על כך שהפרטים האלה לא יובילו לחימום הגבול, לסבב הסלמה. אנחנו נסביר כמובן את כל הפרטים ב-10:30, כן. אבל נדמה לי שזה המסר שצריך לבוא מיד בפתח השידור הזה. וראינו אבל גם שילוב של, הייתי אומר, נסיבות. אם דיברת ביום חמישי על אותו מפגש שהיה לכתבים צבאיים עם מי שהוגדר קצין בכיר בפיקוד דרום, אז צריך להבין, המפגש הזה תוכנן שבועות קודם לכן לאותה התפתחות ביטחונית. אבל בסופו של דבר באמת זה, איך לומר, דבר תדלק דבר, והפרסום הפלסטיני והזקת שווא שהייתה ביום חמישי בערב לאליירי רקטה שלא הייתה, וכל הדברים האלה כמובן גרמו לחימום הפרסומים ומן הסתם גם הלחץ בקרב תושבי העוטף שמרגישים ורואים את הפעילות של צה"ל. הדבר הזה כמובן העלה אצלם את רמת החששות. וממש בעוד כמה דקות אנחנו נבין קצת יותר טוב על מה אנחנו מדברים. תודה רבה בשלב הזה. אנחנו גם נשמע דברים של אלוף פיקוד דרום, האלוף אייל זמיר, שידווח על ההתפתחות הזו ואת מה שצהל מבחינתו רוצה להגיד בסיפור הזה, וזה יקרה כאמור בדקות הקרובות. אור אלר, נודה לך בשלב הזה, נשוב אליך. חזי סימן טוב, כתבנו לענייני ערבים, מצטרף אלינו גם עכשיו. חזי, אנחנו מדברים באמת על הידיעה הזו של סוכנות הידיעות מען ביום חמישי. האם יש שם משהו שהם יודעים עדיין יותר ועדיין לא הותר כאן לפרסום? תשמע, אני חושב שב-10:30 נוכן למסור יותר פרטים כאן לציבור, אבל צריך לומר, השורה התחתונה היא, ינון, שפניו של חמאס, למרות כל הדיבורים או למרות כל האווירה הזאת, אינם להסלמה, לפחות לא בשלב הזה. חמאס לא רוצה הסלמה, אבל חמאס נערך להסלמה. וזו השורה התחתונה, וזה העניין שצריך להדאיג את ישראל על מה שמתרחש בתוך רצועת עזה, ליום שבו יחליט חמאס, או ליום שבו ייקלה חמאס לאימות צבאי עם ישראל. היום הזה הוא עוד רחוק על פי רוב הערכות, אבל חמאס בתוך רצועת עזה נערך לאימות צבאי רחב היקף גדול, כדוגמת צוק איתן, אם תקרא לזה מבצע, תקרא לזה מלחמה, תקרא לזה איך שאתה רוצה, חמאס נערך לעניין הזה, בייחוד שאנחנו אומרים חמאס, הנה מדברים פה על הזרוע הצבאית של חמאס, ועל מוחמד דף, מפקד גדודי אסדין לקסם, הזרוע הצבאית של חמאס. בכלל, ברצועת עזה, הציבור העזתי עצמו, אם היה נדמה שהוא לא מוכן לעוד סבב עם ישראל, אז יש מי שאומר שדווקא הציבור העזתי, דווקא בגלל המצב הפנימי, כלכלי, פוליטי, חברתי, בתוך רצועת עזה, דווקא בגלל ניצני דאעש או תומכי דאעש שנמצאים בתוך רצועת עזה וצוברים תאוצה פחות או יותר, למרות שחמאס מדכא אותם ביד קשה ורמה, כולל הוצאות להורג, יש לומר את הדברים האלה, אבל כל הדברים הללו מתרקמים לכך שרצועת עזה תוכל במרכאות אולי לסבול עוד אימות צבאי עם ישראל, לא בזמן הקרוב נדגיש, אבל צריך לומר גם מילה אחת בעניין הזה. גם על הסיפור הזה של חמאס שאינו מעוניין בהסלמה, גם על חילוקי הדעות בין הזרוע הצבאית לזרוע המדינית של חמאס, לגבי הסלמה, לגבי אימות צבאי, לגבי מי שמושך לסעודיה, הזרוע המדינית, למי שמושך לאיראן, הזרוע הצבאית, כל הדברים הללו והתלהמויות או מלחמת מילים יכולים להוביל במזרח התיכון, כפי שראינו, גם כאשר מי שלא רוצה הסלמה, כאשר מי שאין לו אינטרס בהסלמה, וכל הצדדים לא מעוניינים בהידרדרות כזו או אחרת, בטח לא באימות צבאי, המצב היה בצוק איתן אותו דבר, וכאמור, 55 ימים של לחימה שאף אחד לא רצה בו, לפחות לא היה אינטרס להיכנס לסבב הזה. עוד מילה אחת לגבי חמאס עצמו. חמאס הפיק לקחים מצוק איתן, הוא מפיק לקחים גם מהפעילות של צה"ל וגם ממה שהוא רואה בתקשורת לגבי התושבים בעוטף עזה, והפעילות לעבר הגבול, פעילות כזו או אחרת, פעילות שעליה דווח גם מסוכנות הידיעות הפלסטינית מען, ופעילות נוספת של צה"ל שמתבצעת, פעילות שגרתית שם בגבול רצועת עזה. בכל יום שישי חמאס, או בכל הזדמנות כזו, שולח מפגינים להתעמת עם כוחות צה"ל בעבר לכיוון הגדר שם. אבל אחרי זה אנחנו מדברים על מתיחות בין הדרג המדיני לדרג הצבאי בתוך חמאס?
בפירוש כך, אנחנו מדברים על מתיחות, על קרע בין הזרוע הצבאית לבין הזרוע המדינית של חמאס. וכאן מגיע החשש של מערכת הביטחון אצלנו, חשש בעצם מכך שמוחמד דף יפר אולי פקודה בסופו של דבר ויוציא לפועל איזושהי פעילות. קודם כל אני לא חושב שנגיע למצב כזה שמוחמד דף יפר פקודה. זה יהיה כבר קרע טוטלי שאולי לא צפוי יהיה בזמן הקרוב. אבל כשמדברים על מוחמד דף, מדברים על כמה אנשים. צריך להבין את זה. מוחמד דף וחלד משעל, האיש שקובע אולי בזרוע המדינית, הוא ידידו הקרוב ואיש סודו, או האיש שהתווה איתו את המדיניות של צוק איתן וחוסר ההתפשרות, אי הפשרה לגבי הפסקת אש, למרות שהיו תיווכים כאלה ואחרים, הזדמנויות להפסקת אש, הוא זה שאמר לא, מוחמד דף וחלד משעל. ושני האנשים הללו מובילים קו ניצי, תקיף, נגד מה שמכונה ככה להרגיע, או הודנה, או תהדיה, או משהו כזה, אבל חלד משעל הוא עצמו חצוי. הוא חצוי גם עם הזרוע המדינית, אסמאעיל הנייה ואחרים שדוחפים לסעודיה ולחק, מה שנקרא האחים המוסלמים, לעומת מוחמד דף שרוצה כסף עכשיו מאיראן ורוצה לחמש את הזרוע הצבאית של חמאס ולערך לאימות עם ישראל. הוויכוח הזה בתוך חמאס יכול להוביל לכמה דברים, יכול להוביל לפיצוץ, לקרע עמוק, יכול להוביל לאי אלו הבנות או פתרונות ביניים בין הזרוע המדינית לזרוע הצבאית. צריך להזכיר, כולם יושבים ברצועת עזה, הם מדברים ביניהם בצורה כזו או אחרת, למרות שמוחמד דף ממדר את עצמו גם מעוזריו הקרובים, יש לומר זאת, הוא חושש מחיסול של ישראל, כן. הוא חושש מפעולת נקם, אבל הוויכוח הזה בתוך רצועת עזה כרגע מתרחש, כן. והוא משפיע וישפיע באופן ישירות גם עלינו בישראל. טוב, תודה רבה. חזי, אור, אלמוג, כל הכבוד על היצירתיות בשלב הזה. אנחנו נשוב אליכם ואל הדיווחים מהדרום, אבל נעבור לקצת מחדשות הבוקר הזה, פרסום ראשון הבוקר. אז אמר דוד אור, הודיע הבוקר למערכת חדשות 10, כי הוא לא ייקח חלק בעצרת התמיכה למען החייל שירה בחברון. אתמול דווח כי בעצרת השתתף אייל גולן, ויחד איתו סבלימינל וזמרים נוספים. ובעקבות הפרסום התעוררה הסערה ציבורית סביב קיום העצרת. הנה דברים שאומר הבוקר דוד אור לרפי רשף. כל הנושא מבחינתי יצא מכל פרופורציה. אני בסך הכל רציתי להביע אמפתיה למשפחת החייל. זו לא אמירה חלילה, לא נגד הרמטכ"ל ולא נגד הצבא. אני מאמין בצבא שלנו, אני מאמין במערכת המשפטית שלנו. אני לא אדם פוליטי, וכל הניסיון לשייך אותי לזרם כזה או אחר הוא לא רלוונטי בכלל. הבאתי תמיכה רגשית, אנושית, במשפחה שנמצאת במצוקה. אני מודה שלא ידעתי שמדובר באירוע עם אוריינטציה פוליטית בכלל. כן, וכתב אישום יוגש היום נגד החייל היורה בחברון, האישום הריגת המחבל שבא לבצע פיגוע דקירה לפני כחודש. בנוסף יבקשו בתביעה הצבאית שהחייל יישאר במעצר פתוח עד תום ההליכים בבסיס נחשונים. בכך בעצם נואשו בתביעה מלהחזיר את החייל למעצר בכלא צבאי, ותוך כך, כמו שאמרנו, הכנות לקראת עצרת תמיכה מחר בחייל בהשתתפות אומנים. אור אלר, עוד פרטים בעניין הזה. היום כתב אישום נגד החייל היורה. כן, פרשה שהיא ללא ספק פרשה מכוננת, לא פחות ביחסי צה"ל, חברה ישראלית, תקשורת, דעת קהל, שתפרנס הרבה דוקטורטים. בשתיים בצהריים יוגש כתב האישום כנגד סמל א', החייל היורה מגדוד שמשון של חטיבת כפיר, לבית הדין הצבאי של פיקוד המרכז ביפו, כאשר התביעה הצבאית לפי שעה מאותתת שהיא הולכת עד הסוף. היא הולכת עד הסוף במובן זה שהיא הולכת על משפט, שתכף נגיד על זה כמה מילים, אבל גם מאותתת שהיא הולכת עד הסוף בסעיף האישום, שהוא אמנם לא רצח, דבר שקומם עליה הרבה אנשים בתחילת ההליכים, כאשר חוקרי מצ"ח הזהירו את החייל שהוא עלול להפליל את עצמו עד עבירה של רצח, אבל היא הולכת על עבירה מבחינת ספר החוקים לא פחות חמורה, הריגה, עבירה שתיאורטית יכולה לשלוח את החייל ל-20 שנות מאסר בכלא. ואתה שומע ככה מאחורי הקלעים תחילת דיבורים על אפשרות לעסקת טיעון, כאשר ברור הוא שמבחינת צה"ל אולי יהיה עדיף לחסוך את המשפט הזה, משפט שיביא לדוכן העדים שורה של מפקדים בכירים, ואולי יביך את הצבא ושוב ייצור קרע בין דעת הקהל לבין שנמצאת במקום מסוים בעקבות כל מיני פעילויות שתכף נגיע אליהן, והצבא שנמצא במקום אחר.
וכמובן שמבחינת החייל, הסנגורים שלו, עדיף אולי לסגור עסקה שתוציא אותו עם אווירה פחותה. אם נדבר רגע על עובדות ולא על מה שסובב את העובדות, אז אם אני מבין נכון, קו ההגנה של החייל יהיה, אני חשבתי שיש עליו חגורת נפץ. עד כמה יש לזה באמת סימוך במציאות? תראה, מבחינת התביעה הצבאית מדובר בשקר וחזב, הם מסתמכים גם על עדויות של... של המפקדים של החייל עצמו. עכשיו, הם מתארים מה שמכונה גרסה מתפתחת. זאת אומרת, בערך בשמונה ורבע החייל יורה במחבל, אחרי שהוא סופק כבר שישה כדורים, יורה בו למוות, ואת זה הוכיחה הנתיחה הפתולוגית באבו קביר. וכאשר הוא נפגש עם המפקדים שלו, הוא בהתחלה אומר לחיילים בשטח, בזירה של הפיגוע, יריתי בו כי הגיע לו למות, הוא דקר חבר שלי. ואחרי שהוא מתייעץ עם אבא שלו ועם עורך דין, אתה מגלה אז את גרסת הסכין. זאת אומרת, המחבל זז והייתה לידו סכין, וחששתי שהוא יפעיל אותה. ולאחר מכן באה גרסת המטען. זאת אומרת, התביעה הצבאית קוראת לזה גרסה מתפתחת, גרסה שהיא לא אמינה, גרסה שהיא משתנה עם הזמן, וגרסה שכמובן אי אפשר לקבל אותה, כיוון שלא היה שום חשש למטען על אותו מחבל. ואתה רואה מנגד את החייל ואת הסנגורים שלו, כן הצליחו לשכנע שני שופטים צבאיים בשלב המעצר ובשלב הערעור על המעצר, שהיה איזשהו ספק בסיפור שלא היה מטען, כיוון שנשמעו קריאות בזירה שהיה מטען. עכשיו, מי השמיע את הקריאות האלה? קשה מאוד לדעת מה עבר בראשו של החייל בשניות האלה. וזו בדיוק הנקודה. איש מאיתנו לא יכול לדעת באמת מה עבר בראשו. מצד אחד, הוא דקר חבר שלי וצריך למות, זאת אומרת, נקמה שכמובן אומרת דבר אחד. מצד שני, כמובן, הטענה שלו, חששתי ממטען. אז השאלה, כמובן, מה יגיד בית המשפט? בכל מקרה, ברור שהוא ידע שבשלב הזה הוא לא מת, או שגם זה לא ברור? האם היריעה הזאת יכול להיות נעשתה במחשבה שזה רק עוד יריעה? תראה, אם החייל אומר שהוא ראה את המחבל זז, זאת אומרת, הוא הריח שהוא חי. אם הוא אומר שהוא חשש מזה שהוא יפעיל סכין או מטען, זאת אומרת, שהוא חשב שהוא חי. תחבר לזה את התוצאות של הנתיחה הפתולוגית באבו כביר, שקובעות חד משמעית שהמחבל היה חי בזמן שהחייל ירה בו, והוא זה שגרם למותו, תקבל את המשוואה שהחייל הרג את המחבל, איך שלא תסתכל על זה. אין ספק שהסיפור הזה חורג הרבה מהעניין הצבאי של... ועכשיו אנחנו מדברים על העצרת של מחר, שמעת פה את דוד דהור. צהל מוצא את עצמו במצב שהוא לא רגיל להיות בו. דעת הקהל במקום אחד, הצבא נמצא במקום אחר, ואתה יודע, המשפחה עד עכשיו ניהלה קמפיין הרבה יותר מאופק, ונהגה להרחיק את עצמה מהמפגינים לטובת החייל, ואמרה אפילו, זה יכול להפריע להגנה של החייל בבית המשפט. כאן אתה רואה פעם ראשונה, שלושה שבועות אחרי שהפרשה התפוצצה, את המשפחה ואת האינטרסנטים שסובבים אותה, מארגנת את העצרת הזו, היא לא צריכה אותה. אתה רואה שמצבו המשפטי של החייל ממש לא גרוע מבחינת ההחלטות של השופטים עד כה, יש לו סנגורים מעולים, והם מנסים להעביר לטענת צהל את הסיפור הזה אל הכיכרות, אל כיכר רבין גם, כן, עם כל הסימבוליקה שבדבר, מגייסים זמרים שאולי מכל מיני טעמים שלהם צריכים רהביליטציה, אייל גולן וההסתבכויות שלו וכו' וכו'. ואתה רואה פה עכשיו את כדור השלג הזה מתגלגל, ודוד דהור פתאום מבין, כן, דוד דהור פתאום מבין שמישהו פה מנסה לעשות עליו קמפיין, ולקח צעד אחורה, נראה איך זה יתגלגל עד מחר בערב. כן. טוב, אז בעצם היום, כמו שאמרנו, יוגש כתב האישום הזה על הריגת דהור בעניין הזה. אנחנו נמשיך עם קצת מידיעות היום הזה, יממה, לאחר החקירה נגד ראש האופוזיציה. יצחק הרצוג מוזמן לחקירה בעזרה, גם מנהל מטה הבחירות שלו לשעבר, שמעון בטט, עוד בכירים ומקורבים אליו יחקרו בימים הקרובים. המשטרה חושדת כי הרצוג ידע ש-40,000 שקלים שהושגו כשכר טרחה לעורך דין, הועברו בפועל לקמפיין נגד שלי יחימוביץ' בבחירות המקדימות לפני כשלוש שנים. פרשננו לענייני משפט, ברוך קרא, מדווח שחבר הכנסת נחקר אמש במשך חמש שעות בחקירה שהחלה במסירת עדות ועברה לחקירה בעזרה. טוב שהדברים נבדקים כפי שנבדקו בעבר אצל ראשי האופוזיציה קודמים שנחקרו במשטרה. ואם יש מישהו במפלגה שהוא אינו רגוע, אז כדאי שירגע. כן, את הדברים האלה אומר יושב ראש מפלגת העבודה באירוע רמת כוסית של מפלגת העבודה לקראת החג. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' אמרה שהחקירה הפלילית מחריפה את המצב. חבר הכנסת אראל מרגלית דיבר אצלנו בתוכנית הבוקר עם אורלי וגיא. בהחלט יש ויכוחים פוליטיים בתוך המפלגה, מתי צריך להיות הפריימריז, איך צריך לפתוח את השורות וכו'. ברמה האישית אני רוצה לומר, אני תומך בהרצוג, מאמין ביושרו.
שהאיש מקיסריה לא יקרא לאיש מנוקדים שמאלן, כך כותב הבוקר חבר הכנסת אביגדור ליברמן בתשובה לדבריו אתמול של ראש הממשלה, שהגיב על דברי הביקורת של ליברמן ביום שבת. היסטריה זו לא תוכנית עבודה, כותב ליברמן בעמוד הפייסבוק שלו. אני מקווה שתנוח בחג, אדוני ראש הממשלה, ותירגע קצת, כך כותב יושב ראש ישראל ביתנו. ואנחנו חוזרים אליך, אלמוג בוקר, כתבנו בדרום, עם עוד פרטים שאפשר לומר בשעה הזו על הפרטים שעוד מעט יותרו לפרסום. כן, אז בשלב הזה נחזור על מה שידוע לנו לפחות עד לרגע זה, וזה אותם דיווחים פלסטינים של הימים האחרונים שממש כאן בגבול הרצועה, לא רחוק מהמקום שאנחנו עומדים, פעלו ופועלים במהלך הימים האחרונים כוחות כבדים, כלים כבדים של צה"ל וגם מטוסים ללא טייס. זה מה שגרם למתיחות כאן באזור. צריך לומר שהנקודה הזאת נמצאת לא רחוק מבתי תושבים, אנשים שגרים בצמוד לגדר, והרעשים, הקולות האלה, הם אלה שהביאו למתח, יחד עם כל הדיווחים בתקשורת, הדיווחים שהגיעו מרצועת עזה. זאת הסיבה שראשי הרשויות פנו במהלך הימים האחרונים כמה פעמים לאלוף פיקוד הדרום, ביקשו ממנו עברות. וצריך להגיד דבר חשוב, אנחנו נמצאים ערב חג הפסח, יש לא מעט חשש גם בקרב התושבים כאן, גם בקרב אלה שמתכננים לבלות כאן את חופשת הפסח, אז לפחות לפי הערכות במערכת הביטחון, גם הדברים שיחשפו לשידור, למה שיותרו לפרסום בשעה 10:30, לא ישנו משהו מהותי בהתנהלות של התושבים בשגרה שלהם. הערכה היא שזה לא יוביל איזשהו סבב הסלמה. השקט שמאפיין את האזור הזה בתקופה האחרונה צפוי להימשך גם שנשמע כאן בין כמה זה. כן, אנחנו מתקשים לשמוע אותך, אלמוג. אני חשבתי שזה בעיה באוזנייה שלי, אבל לא. אור אלר, אתה נמצא איתנו כאן באולפן, אז בוא ננסה לומר עוד פרטים שאנחנו יכולים להגיד לפני הפרסום עצמו. דיברנו כבר ביום חמישי על בכיר במערכת הביטחון שמדבר באמת על ההתעצמות של חמאס, אבל אין רצון שם באמת להתלקחות בשלב הזה. אז צריך להסביר את סיפור האין רצון הזה, כי בעצם כל הרזון דה-אטרה, כל סיבת הקיום של החמאס, כמובן רעיון עמוקה, הוא אמר, רעיון ההתנגדות לישראל, על זה הוא קם באינטיפאדה הראשונה, הוא הולך כנראה להמשיך להילחם בנו עד קץ הדורות. אבל מה יש לנו עכשיו? יש לנו ארגון שספג מכה קשה בצוק איתן. הוא גילה שכל מה שהוא הכין לישראל, מערך של 9,000 רקטות וצוללנים ומלטים, וכמובן עוד דברים מרכזיים שאיתם התמודדנו לצערנו בצוק איתן, כל זה לא הביא לו שום הישג, שום הישג. זאת אומרת, אתה מסתכל היום שנה ושמונה חודשים אחרי צוק איתן על מצבו של החמאס ברצועת עזה, אין לו פטרון איראני, אין לו פטרון סורי, אין לו את האחים המוסלמים ששולטים במצרים, אלא את הסיסי שמבודד את עזה. זאת אומרת, אתה רואה שמצבו של החמאס רע, הוא מבודד, וכמובן, מהצד השני, הוא לא מפסיק לרגע, שעה אחרי צוק איתן, להכין את עצמו לסיבוב הבא. בדיוק אגב, כפי שצהל נוהג. אבל ההכנות האלה מתרכזות ביחידה מיוחדת שפועלת בתוך שטח ישראל. למה דווקא... זהו, הנוח'בה. שם, הנוח'בה, כן. זהו, נסביר את העניין הזה. קח אותנו להחלטות הפנימיות בתוך... תראה, החמאס לקח... הוא כמו צהל, שעושה מערכת של הפקת לקחים מצוק איתן, אחרי כל מלחמה, אחרי כל חיכוך בין כוח לוחם לכוח לוחם, יש לקחים. אתה מנסה לראות מה עבד, מה פחות עבד, מה הייתה טעות קולוסלית, ומה הדבר, מה הקלף הבא שלך למערכה הבאה. עכשיו, חמאס למד שמבחינת ישראל, אותם כוחות נוח'בה, כפי שהם מכונים, כוחות מיוחדים, או אם תרצה, הסיירת של החמאס, שהמטרה שלהם היא להוציא פיגועים לתוך שטח ישראל, מעבר לכל פצמר, או לכל קסם, או לכל רקטה, זה הדבר שמשפיע על הישראלים. אז הוא לקח את יחידת הנוח'בה, שמנתה בצוק איתן, יחסית, נגיד, מאות לוחמים, והיום יחידת הנוח'בה מונה כ-5,000 לוחמים, מעריך אותו קצין בכיר בפיקוד הדרום. כדי לסבר את האוזן, כל הכוח הלוחמים,
הלוחם של החמאס זה 20,000 איש. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים פה על הצבא האדום, כן? לא מדובר פה במיליונים של לוחמים. מדובר ב-20,000 אוחזים בנשק, שהכוח הנוח, אותו כוח שאמור להוציא פיגועים לתוך שטח ישראל, מונה כ- 5,000 לוחמים. זו התפתחות מאוד משמעותית מבחינתה של ישראל, וההבנה שלה על מה חמאס מכין לה לסיבוב הבא. אבל כשאנחנו אומרים למה חמאס לא רוצה סיבוב עכשיו, אתה מגלה שבמערכים הקריטיים שלו ללחימה בישראל, רקטות, מרגמות ודברים נוספים כמובן, שמבחינתו זה, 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 זה קזוס בלי, זה משהו שהוא לא יכול לצאת בלעדיו למלחמה, זה עדיין לא מוכן עבורו, אוקיי? וכמובן ב-10:30 נוכל להגיד כן, את זה עוד. כן, אני מסתכל על השעון בדיוק בשלב הזה. עוד 6 דקות. 10:24, עוד 6 דקות. אז כמובן שהחמאס מבחינתו, בלי שיש לו את המערכים האלה, הוא לא יכול לצאת למערכה, כי הוא למד הלקחים של צוק איתן, ראה מה עובד, ראה מה פחות עובד, ובלי שהמערכים האלה מוכנים, והם לא מוכנים עדיין, הוא לא יכול לצאת למערכה. לכן שצהל אומר, בנקודת הזמן הזו, שנה ושמונה חודשים אחרי צוק איתן, אנחנו מערכים שחמאס לא רוצה מלחמה, הוא גם מסתמך על מודיעין כוונות, זאת אומרת, מה רוצה הדרג המדיני, חזי הזכיר את המאבקים בין דרג צבאי לדרג מדיני, כי מבחינת הדרג הצבאי, מוחמד דף, מרואן איסא, יחיא סינואר, הם אומרים לחבר'ה מהדרג המדיני, אתם, בגלל שעצרתם אותנו בצוק איתן, אנחנו במקום ליזום מכת פתיחה, אנחנו במקום ליזום הפתעה שתגרום לישראל לפתוח את המלחמה בנקודה רעה מאוד עבורה, בעצם הידרדרנו למלחמה, אתה זוכר, זה היה אחרי חטיפת ורצח הנערים בגוש עציון, נכון. סוג של מיסקלקולציה מתמשכת שבה שני הצדדים יידרדרו למלחמה שהם לא... שהתחושה היא שיכולה לקרות כל הזמן. כן. זה העניין שאולי מדאיג, זה העניין שאולי מה שקרה ביום חמישי. שראש אגף המודיעין, אלוף הרצי הלוי, פורס את הערכת המודיעין השנתית ל-2016, וצריך לענות אולי השאלה, צריך לתת את התשובה, האם ב-2016 תהיה מלחמה, אז הוא אומר שבמזרח התיכון של היום, למלחמות כבר לא יוזמים, למלחמות מדרדרים. זאת אומרת, איזושהי תקרית גבול, עזה, לבנון, סוריה, שיכולה לדרדר את ישראל ואת אחד הצדדים השניים, למלחמה, לסבב לחימה שאיש מהם לא רצה, איש מהם לא ציפה לו, איש מהם לא היה צריך אותו בוודאי. אבל השאלה אם אחרי צוק איתן אנחנו חכמים יותר, שני הצדדים, הצד הזה והצד שמעבר לגבול, בעניין של למנוע הידרדרות, ביכולת שלנו באמת לא להגיע למצב שמשהו מידרדר לכדי מלחמה? אז הייתי אומר שהשאלה שלך בדיוק מוליכה למאמץ העיקרי של צה"ל בימים האחרונים. מצד אחד לטפל במה שצריך לטפל בו בגבול עזה, ומצד שני גם באמצעים דיפלומטיים אגב, ישראל גם מעבירה מסרים בימים האחרונים דרך צדדים שלישיים לחמאס. היא אומרת לחמאס, אנחנו לא רוצים מלחמה, לא הולכים לסבב. גם חמאס מעביר מסרים כאלה. לכן, כשמדברים על הרצון להימנע ממסקלקולציה, אותם חישובים מוטעים של שני הצדדים, אתה רואה מאמץ גם של חמאס וגם של ישראל להעביר מסרים, וגם בשטח אתה רואה את זה. אתה לא רואה מאמץ של החמאס להביא למעשה לאיזושהי סבב חדש, לאיזושהי חימום של הגבול. לכן אני שב לראשית דבריי. כל הערכות בצהל מדברות על כך שגם אחרי 10:30 והדברים שיותרו לפרסום, אנחנו מדברים על תקופה שקטה, כן. על ימים והנה, שקטים. והנה הגענו אל השעה הזו. אז בשעה הזו הותר לפרסום כי צהל חשף בימים האחרונים מנהרת טרור של חמאס שנחפרה אל תוך שטח ישראל והגיע עד מרחק של כמה מאות מטרים בלבד מבתי תושבים באחד היישובים הישראלים מול דרום רצועת עזה. מדובר במנהרת הטרור הראשונה של חמאס שנחשפה בתוך שטח ישראל לאחר מבצע צוק איתן שהסתיים לפני שנה ושמונה חודשים. המנהרה התגלתה בעקבות מבצע טכנולוגי מאומץ של כוחות הביטחון. אנחנו במשדר המיוחד הזה עם אלמוג בוקר, כתבנו בדרום שנמצא בגבול הרצועה. אלמוג, עד כמה קרוב זה היה המנהרה, פתח שלה אל היישוב? קודם כל אתה יכול לראות את הנקודה שבה אנחנו עומדים, בערך 500 מטרים מהמקום שבו נחשפה המנהרה. אפשר לראות מאחורינו את הכלים הכבדים של צה"ל שעובדים כל הזמן באזור הזה. אותם כלים כבדים שעליהם דיווחו הפלסטינים כבר ביום חמישי. אנחנו מדברים על המנהרה הראשונה שלמעשה מתגלה בשטח ישראל, בתוך שטח ישראל. הפעם צריך להדגיש ולומר, לא מדובר במנהרה שהתגלתה על ידי חקלאים במקרה, כמו שראינו במהלך ולפני מבצע צוק איתן, אלא כתוצאה מאותו מאמץ של צה"ל, מאמץ שיטתי במהלך החודשים האחרונים ולפני
לפני כשבוע וחצי מתגלה המנהרה הזאת, כמובן שמיד מוקפצים לכאן אותם כוחות גדולים שעליהם דיווחו בצד הפלסטיני. המנהרה הזאת נוטרלה במהלך הלילות האחרונים, במהלך פעילות של כוחות הנדסה כאן על גבול הרצועה, והקרבה ליישובים היא למעשה הסיפור כאן בגבול הרצועה. אנחנו מדברים על יישובים שקרובים קילומטר, קילומטר וחצי מהמקום שבו נחשפה המנהרה. אף אחד לא באמת יודע מה היה היעד של המנהרה הזאת. האם עוד פעם אותם פילבוקסים של צה"ל שנמצאים סמוך לגדר, כמו שראינו במהלך צוק איתן, או שאולי היישובים, החשש הגדול של התושבים שאותן מנהרות יגיעו גם עליהם. ובשורה התחתונה, המנהרה הזאת בסופו של דבר נחשפת על ידי כוחות צה"ל שפועלים כאן כל העת, מנטרלים אותה. הסיבה שלמעשה השאירו את זה תחת צנזורה תקופה יחסית ארוכה היא בגלל הפעילות של צה"ל. לא רצו להפריע וגם לא לסכן את החיילים שעובדים על גבול הרצועה, ולכן העדיפו להשאיר את זה תחת צנזורה. כשגם התושבים, צריך לומר, הפעם הראשונה שהם שומעים על המנהרה הזאת שנחפרה מרחק של קילומטר וחצי מהבית שלהם, היא עכשיו בשידור. כלומר, עד עכשיו לא התקנו אותם בצורה פורמלית. אני מניח שעכשיו יגיעו גם קצינים לאותם היישובים לדבר עם אותם האנשים. מטבע הדברים לא ניכנס לאיזה יישובים מדובר, אבל קצינים של פיקוד דרום צפויים להגיע יחד עם ראשי הרשויות כאן בגבול הרצועה אל בתי התושבים, אל היישובים האלה, לדבר איתם, להעביר להם מסר אחד מאוד מאוד ברור. זו הצלחה גדולה של צה"ל, ויחד עם זאת, זאת לא המנהרה היחידה. סביר מאוד להניח שיש מנהרות נוספות. זה הנחת העבודה בצה"ל. כמה מנהרות יש כאן על הגבול, כמה בתוך שטח ישראל, זה משהו שנבדק כל הזמן, ובצה"ל מדגישים אותו מאמץ שיטתי שראינו בחודשים האחרונים. זה המאמץ השיטתי שילווה אותנו גם במהלך החודשים הבאים כדי לאתר עוד ועוד מנהרות. וצריך לומר עוד דבר אחד, אנחנו מלווים את התושבים כאן לא מעט במהלך החודשים האחרונים. היו לא מעט שהטילו ספק בקולות ששמעו התושבים, אז גם כאן תוך כדי שאתה מדבר אנחנו רואים תמונות של עבודות במנהרה שנחשפה. אלה תמונות שאנחנו יכולים להראות עכשיו. אלמוג, כן. כאן אתה רואה פעם ראשונה את המנהרה. בעצם אתה רואה פה את התמונה של המנהרה, אתה רואה פה את אלוף פיקוד דרום אייל זמיר וביקור של הרמטכ"ל גדי איזנקוט. אנחנו מדברים על מנהרה שמאוד מזכירה את המנהרות שראינו בצוק איתן. התמונות האלה מצולמות מהצד הישראלי, כן? ולא. ולא, אוקיי. וגם לא. אתה רואה פה את הכלים הכבדים חושפים את התוואי של המנהרה. ולמעשה אנחנו מדברים על מנהרה שהיא באותו רעיון מסדר, אם תרצה, של מנהרות צוק איתן. זאת אומרת, מנהרה שעיקרה בתוך שטח רצועת עזה וכמה מאות מטרים בתוך שטח ישראל. המנהרה, מה שמתירים לנו לפרסם, שהתגלתה גם באמצעות טכנולוגיה, וזה באמת החידוש, ועל זה אי אפשר להרחיב יותר. אבל המטרה של המנהרה הזו ברורה, כן? המטרה של המנהרה הזו לחכות ליום פקודה. היינו לסבב לחימה, למבצע חדש, למלחמה, ולהוציא כוח גדול של מחבלי אותה יחידת נוח'בה, יחידה מיוחדת של החמאס, לפיגוע בעומק ישראל, בשטח מדינת ישראל, כאשר מה שברור הוא, החמאס בחר לא להילחם על המנהרה הזו. החמאס יודע כמובן שהמנהרה הזו התגלתה. המנהרה התגלתה לפני 10 ימים. הצנזורה הצבאית אסרה כמובן על כלי התקשורת בישראל לפרסם את דבר קיומה של המנהרה עד שהיא תעבור חקר ובדיקות. עכשיו אפשר לומר שהמנהרה לא הושמדה, אבל היא נוטרלה. זאת אומרת, המנהרה נחסמה והיא לא שמישה לפיגוע בישראל. הנה דברים שאומר בעקבות חשיפת המנהרה אלוף פיקוד הדרום, האלוף אייל זמיר. הנה. אזור רצועת עזה, לאחר מבצע צוק איתן, חווה את התקופה השקטה ביותר בעשור האחרון. חמאס ממשיך לנסות לשקם את יכולותיו הצבאיות שנפגעו קשה במבצע, מכין את עצמו למלחמה, אך מודע היטב למחירה הכבד מבחינתו, אם תפרוץ. בימים האחרונים, במאמץ רחב, כוחות אוגדת עזה הצליחו לאתר מנהרת טרור בדרום הרצועה. ניטרלנו את המנהרה. כוחותינו פועלים במאמץ רחב מתמשך ומתפתח, ומפעילים מגוון רחב של יכולות ואמצעים שלא ניתן לפרטם, על מנת לאתר מנהרות נוספות בגזרה, במידה וישנן. צה"ל פרוס בגזרה, ערוך לכל תרחיש. אנחנו נפעל בהתאם להערכת המצב ככל שידרש, על מנת להגן על תושבי הדרום.
אמצעים כן. שלא ניתן לפרטם, זה מה שהייתי לוקח מהדברים הדברים של אייל זמיר, הוא אומר, ואנחנו אומרים, המנהרה הראשונה שנחשפה מאז צוק איתן, זה, איך הדבר הזה אמור להרגיע את התושבים? יש או אין עוד מנהרות? תראה, אם דיברנו, על הלקחים, אם דיברנו על הלקחים של חמאס מצוק איתן, זה ברור שמערך ה-32 מנהרות שחמאס הכין ליום פקודה שהתברר להיות צוק איתן ב-7 ביולי 2014, מבחינתו זה האס גם לסיבוב הבא. זאת אומרת, יותר מכל צוללן או מלט או רקטה או פצמר, סיפור המנהרות השפיע עמוקות על התודעה הישראלית, על התודעה של החברים בעוטף עזה, וכמובן גרם ל-20 הרוגים בקרב קציני וחיילי צה"ל. למרות שצריך להדגיש, אף פיגוע מנהרה של החמאס בצוק איתן לא גרם אפילו לסריטה של אזרח. כל פיגועי המנהרות התנפצו על חומת ההגנה של צה"ל, אבל כמובן גרמו לנזקים כבדים. מבחינת חמאס, הוא בשאיפה להתחיל את המבצע הבא ברצועת עזה עם לפחות אותו מספר של מנהרות, ובפירוש לא נמצא שם. אנחנו רואים עכשיו בתמונות האלה מאמץ של צה"ל, של כוחות צה"ל לגילוי מנהרות, מאמץ כללי, זה נעשה כל הזמן. כן, תשמע, אני מדבר עם קציני מנהרות, הם אומרים, מה שצה"ל יודע היום ב-2016 לעשות מול מנהרות, לעומת מה שהוא ידע לפני 10 ו-15 שנה ברצועת עזה, כי המנהרות, בניגוד למה שאומרים, גורמים מסוימים, זה לא סיפור של השנים האחרונות, אתה רואה פה את המנהרה. מנהרה עם מסילה שמשמשת את החופרים, מנהרה מבוטנת, זאת אומרת, עם בטון שמחזיק אותה כדי שהחול לא יקרוס עליה, מנהרה בעומק של עשרות מטרים מתחת לקרקע, לרוב כ-30 מטר, ובמקומות מסוימים גם יותר עמוקה מ-30 מטר, וכמובן האורך שהולך לתוך שטח רצועת עזה, יוצא לרוב מהקו האחרון של האזור הבנוי לרצועת עזה. עכשיו, המנהרה הזו, צריך להדגיש, אנחנו לא איתרנו בה, צה"ל לא איתר בה אמצעי לחימה. זאת אומרת, כן. מזה מניחים שזו לא מנהרה שהייתה אמורה להוציא פיגוע בזמן הקרוב. מנהרה שהייתה מוכנה בעצם ליום פקודה. תודה, עוד נשוב אליך. אלמוג בוקר בדרום, עם בעצם מסרים סותרים שהתושבים מקבלים שם מאז יום חמישי. אלמוג, אפשר להירגע או דווקא ההפך? אני חושב שזה שילוב של שני הדברים. מצד אחד יכולים להיות רגועים, כי באמת יש כאן אולי טכנולוגיה חדשה, כפי שציינתם, שבאמת יכולה לגלות בעתיד מנהרות נוספות, אבל יחד עם זאת צריך להדגיש שהחשש קיים, כי המנהרות ממשיכות להיבנות בצד השני, ותסתכלו את התמונה הזאת. אנחנו נמצאים במרחק של בערך 500 מטרים מהמקום שבו נחשפה המנהרה. אתם יכולים לראות את עמדת הפילבוקס שנמצאת לא רחוק מהמקום שבו הותרה, וגם עכשיו, כשאנחנו מדברים כמעט שבוע וחצי אחרי שהמנהרה הזאת הותרה, אז ממשיכים גם כוחות הנדסים לפעול סמוך למנהרה, וגם תראו את הפעילות הזאת של צה"ל, וזה למעשה המסר העיקרי שניסה להעביר כאן אלוף פיקוד הדרום במהלך הימים האחרונים. היישובים הסמוכים למקום שבו נחשפה המנהרה זכו להגנה אולי יוצאת דופן מאז סיום המבצע. כוחות גדולים שפעלו כאן גם בסיורים על הגדר כל העת, גם אותם מטוסים ללא טייס מעל פני הרצועה, וכמובן גם חיילים שנמצאים סמוך ובתוך היישובים, ולמעשה נותנים להם את אותה הגנה שהם דיברו עליה, אבל לא יכלו להסביר למה ועד כמה היא גדולה. אני שומע היום את ראשי הרשויות בעוטף עזה. מבחינתם יש כאן הישג מאוד מאוד משמעותי, לזה הם חיכו, אבל הם גם רוצים ומבקשים להעביר מסר למקבלי ההחלטות. האיתור של המנהרה הזאת רק מוכיח את מה שהם אמרו במהלך השבועות והחודשים האחרונים, ההכרח להקים כאן את המכשול בין ישראל לבין רצועת עזה, אותו מכשול שאמור לתת מענה לכל סוג של חדירה לשטח ישראל. הם דורשים שזה ייבנה וכמה שיותר מהר. כן, תודה אלמוג. אנחנו עוברים עכשיו לחזי סימנטו וכתבנו לענייני הערבים, והפלסטינים מקבלים את הידיעה על חשיפת המנהרה הזו ואומרים לקח שנתיים לבנות אותה, נכון? שמע, בחמאס קודם כל חייבים לומר, חמאס ידע כמובן מיד כאשר צה"ל גילה את המנהרה הזו, הוא ידע שהמנהרה שלו נחשפה, והמנהרה הזו נחפרה המון זמן מחלק מהמערך האסטרטגי החדש של חמאס, אם זה לא רקטות, זה המנהרות כמובן. אבל צריך לומר, קודם כל חמאס ויתר על הנכס הזה, וזהו נכס מבחינתו של חמאס, הוא ויתר עליו. כשאתה אומר הבין... ויתר, מה האופציה? מה הייתה האופציה השנייה? מה זאת אומרת לא לוותר? האופציה הייתה...
האופציה הייתה להיכנס לאימות, וזה כמובן מה שחמאס לא רוצה כרגע, ואולי מעדיף שלא, כי הוא לא ערוך לעניין הזה. אבל צריך להניח, לפחות, גם על פי יורמים פלסטינים, שחמאס ימשיך וממשיך בחפירת מנהרות התקפיות, מנהרות טרור, לכיוונה של מדינת ישראל. איני יודע כמה, ואף אחד לא יודע גם כמובן, מה בדיוק העניין הזה של חמאס למנהרות באזור מסוים, אבל חמאס ממשיך וימשיך במערך האסטרטגי הזה של המנהרות כחלק מהלקחים של צוק איתן לאור תפקודה של כיפת ברזל. כן, תודה חזי, ובואו נשמע עכשיו דברים שאומר עכשיו בדקות האחרונות שר הביטחון משה יעלון בעקבות חשיפת העובדה על חשיפת המנהרה. בבקשה. חשיפת מנהרת חמאס בידי כוחות צה"ל ומערכת הביטחון סמוך לגבול רצועת עזה היא הישג מבצעי חשוב ותוצאה של מאמץ נרחב מאוד של מדינת ישראל בנושא בשנים האחרונות. אין לנו אשליות בנוגע לכוונות חמאס. עוד לפני מבצע צוק איתן, במהלכו וכמובן אחריו, אנו מקדישים מאמצים רבים, טכנולוגיים, מודיעינים ומבצעיים, לגילוי מנהרות מרצועת עזה. לאורך השנים הללו גילינו מנהרות רבות, ואנו מוסיפים ומרכזים מאמצים כבירים לשם כך. במשימת גילוי המנהרות, שרובה סמוי מן העין, מעורבים מיטב הכוחות של מדינת ישראל, הן בצה"ל, הן בשירות הביטחון הכללי, והן בתעשיות הביטחוניות. החיפוש אחר מנהרות נמצא בראש סדר העדיפויות של מערכת הביטחון וצה"ל, ואיננו חוסכים באמצעים לשם כך. ההתמודדות עם תופעת המנהרות מורכבת מאוד, ומדינת ישראל היא מובילה עולמית בתחום. המאבק הזה דורש מאיתנו נחישות, יצירתיות, וגם אחריות ושיקול דעת מצד העוסקים במלאכה. בחודשים האחרונים חווה חמאס תופעות של קריסת מנהרות, חופרים שנהרגו במהלך עבודתם ועתה גם חשיפה. למרות זאת, איננו משלים עצמנו שחמאס יסיק מסקנות, יחדל מהעיסוק בכך ויתפנה לסייע לשיפור מרקם החיים ברצועת עזה לרווחת התושבים שם. לכן נמשיך במאמצים השונים לגילוי מנהרות. אין פנינו לאימות, אך אם חמאס ינסה לאתגר את מדינת ישראל ולשבש את חייהם של תושבי יישובי עוטף עזה, הוא יוכה מכה קשה מאוד, לא נסבול ניסיונות שכאלו. אני קורא לתושבי עוטף עזה להמשיך בשגרת חייהם ולאזרחי ישראל לבקר בדרום הארץ במהלך החג המתקרב. כן, מעל דברים של שר הביטחון משה יעלון וגדי ירקוני, ראש המועצה האזורית אשכול, נמצא איתנו עכשיו על קו הטלפון. גדי, מה אתה שומע מהתושבים בשעה האחרונה? האמת שהתושבים חלקם היו רואים לתופעות אלה נעשים שם. כן, אני מתקשה לשמוע אותך, נעבור אליך אור אלר, ושר הביטחון רמז על זה, דיבר על המאמץ הטכנולוגי, על כמה, עד כמה אנחנו יכולים להרחיב בעניין הזה. שמע, מן המפורסמות היא שמדינת ישראל עבדה בשנים האחרונות על פתרון טכנולוגי לבעיית המנהרות, ועוד לפני צוק איתן היה ברור, סיפור המנהרות בעזה מלווה אותנו בערך משנות תחילת שנות ה-2000, כאשר צה"ל עוד היה בתוך רצועת עזה, ספג פיגועים איומים ממנהרות למוצבים של צה"ל. כל העסק הזה של המנהרות כמובן השתכלל כאשר צה"ל יצא החוצה. כאן אנחנו רואים ברקע, אגב, אימון מנהרות בצאלים, גם כן כלקח של צה"ל מצוק איתן, הרבה יותר כוחות עכשיו מתאמנים ללוחמת מנהרות, כי ההבנה היא שהצרה הזו, צרת המנהרות, תלווה אותנו עוד שנים ארוכות. אבל העניין הטכנולוגי כאן הוא חשוב, נכון? הוא קריטי. כן, תראה, זה ברור... בעצם הדרך לחשוף מנהרות. תראה, מנהרה, ברגע שאתה בונה אותה, הסיפור שלה הוא החשאיות. אז ברגע שהיא מתגלה, הרבה יותר קשה לפעול ממנה. אז ברגע שאתה רק מאתר אותה, כבר פתרת 50 אם לא יותר אחוזים כן. של הבעיה. לכן כמובן מערכת הביטחון השקיעה בשנים האחרונות הרבה מאוד כסף ומאמצים בעצם קיומה של מערכת שתוכל לגלות מנהרות. כן. כמו שאנחנו רואים גם במקרה הזה, גם כשאתה מגלה את המנהרה, בסוף אתה צריך גם לנטרל אותה, בהמשך אולי גם להשמיד אותה. כרגע המנהרה מנוטרלת ומאובטחת, צהל ערוך שם עם הרבה מאוד כוח, גם קרקעי, גם עיניים באוויר. אבל שוב אני אומר, בהמשך לדברים שדיברנו עם חזי, נורא ברור שחמאס החליט לא להילחם על המנהרה, הוא מובך, הוא מנסה להבין איך זה קרה לו. אתה רואה את החמאס לא מגיב בעשרת הימים האחרונים, לאחר שכבר היה לו ברור שהמנהרה נחשפה, הוא לא יזם שום פעילות התקפית, וגם לא איזושהי פעילות של פרופוגנדה, או פעילות תעמולתית, נוכח המבוכה הזו שהוא נמצא בה.
וכאמור, כל הערכות מדברות על כך שגם לאחר חשיפת המנהרה הזו, צהל מצידו ימשיך בפעילות לחשיפת מנהרות. כן. אין 30 מנהרות, כמו לפני צוק איתן. אם יש עוד מנהרות בודדות, צריך להמשיך ולגלות אותן, להשמיד אותן, לנטרל אותן, והציווי האסטרטגי בעזה, לנסות להאריך את האינטרוול, להאריך באלף את זמן השקט שהביא צוק איתן עד כמה שניתן. כן, ואומרים לי שגדי ירקוני שיפר עמדות, ראש המועצה האזורית אשכולה, אם אנחנו שומעים אותך עכשיו יותר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, כן. אז ראש המועצה האזורית אשכול, גדי, מה התושבים, מה אתה שומע מהתושבים בשעה הזאת? אני חושב שהתושבים יכולים בהחלט להיות שמחים על ההצלחה הגדולה של צה"ל. אני חושב שזה בשבילנו, לפחות אמירה גדולה, לפחות בשבילנו זה איזה חיתוך מצב חדש שבו יש הצלחה. אם כל הזמן חששנו שיש מנהרות ולא מוצאים, היום אנחנו יכולים להגיד שמגלים את המנהרות, לפחות אחת התגלתה, וזה כבר סימן טוב. אין ספק שזה מרגיע, אבל השאלה אם זה, העובדה הזו היא לא גם מלחיצה. הרי בסך הכל אנחנו מדברים על התלונות של התושבים, על הקולות שהם שמעו כבר במהלך השנה האחרונה. אנחנו הבאנו את זה כאן בחדשות 10 כמה וכמה פעמים. מי תוקע כף לידינו שאין עוד מנהרות כאלה? תראה, הרעשים האלה קשה להסביר אותם, וכל רעש כזה צהל צריך לחקור ולברר למה הוא מגיע ומאיפה הוא מגיע. מצד שני, אני לא התקקף היום לאף אחד שזאת המנהרה היחידה שהייתה בעוטף עזה. לא צריך להיכנס לשעננות, אלא להפך. אני חושב שהמבצע הענק הזה של כוחות הביטחון שהצליחו לאתר את המנהרה באמצעים שיש להם, אומר דבר אחד. א', תושבי עוטף עזה, אתם יכולים להמשיך ולגור פה, אתם יכולים להמשיך ולפתח את האזור הזה, וזה תפקידי. ב', צה"ל יעשה הכל על מנת לבטל את איום המנהרות. וזה לא רק צה"ל צריך לעשות. מי שמעון הזה בסופו של דבר, זה תקציבים. ופה אני באמת רוצה לנצל את ההזדמנות, ולהגיד, חבר'ה, הוכח שהמכשול שכנראה מתחילים לבנות אותו, הוא התשובה למנהרות. עכשיו, מנהרות זה לא איום על עוטף עזה. מנהרות זה איום על מדינת ישראל. וזה מה שמדינת ישראל צריכה לזכור. אני חושב, אני מבקש לא לעצור אף תקציב. לא כל מה שצהל צריך לתת לו על מנת להמשיך ולסיים כמה שיותר מהר את המכשול. שהמכשול הזה... ובכל זאת, גדי, כשהמנהרה, שפתח המנהרה התגלה קילומטר וחצי מבתי התושבים, אני שואל אותך מה התחושות שם הבוקר הזה? אני, כמו שאתה מכיר תחושות מעורבות, הרי כל בן אדם והתחושות שלו. אני בתור בן אדם יותר אופטימי, וככה אני מנסה גם להעביר את זה לתושבים. אני חושב שזה הצלחה אדירה, ואנחנו יכולים היום להיות פה הרבה יותר שקטים. לעומת זה, כמו שאמרת בהתחלה, יש תושבים שבהחלט רואים את זה לצד ההפוך. אנחנו הולכים ומדברים איתם, אנחנו הולכים ונותנים את כל השירותים שצריכים. עוטף עזה מיד צוק איתן, כמו שאמר אלוף הפיקוד, לא יודע תקופה שקטה כזאת מצד אחד. מצד שני, תושבי עוטף עזה ממשיכים לקבל וצריכים את הטיפולים האישיים, כל אחד עם הבעיות שיש לו, מזה שיש 15 שנה של אירועים פה. כן. ואני חושב שמדינת ישראל צריכה לזכור כל הזמן, ואני קורא לכולם לבוא ולבקר פה, ולא רק לבקר. לבוא ולגור פה, בגלל שעוטף עזה זה מקום הכי נפלא במדינת ישראל, ואני יכול להגיד גם היום יותר בטוח לחיות פה ולגדל את הילדים. כן. גדי ירקוני, ראש המועצה האזורית אשכול, נודה לך, נאחל לכם חג שמח ושקט. אור אלר, עדכון שלך? הצנזורה הצבאית מתירה לנו לפרסם שהמנהרה התגלתה בין היישובים כרם שלום וחולית בדרום רצועת עזה, המקום שהייתה בו, היו בו גם מנהרות כמובן בצוק איתן. אנחנו זוכרים את מנהרת כרם שלום שלמעשה פתחה את צוק איתן. אנחנו זוכרים את מנהרת צופה שב-17 ביולי יצאו ממנה 13 מחבלים של החמאס, ולמעשה הביאו את מדינת ישראל לאותה פעולת קרקעית. קחו אותנו קצת למפה, היישובים האלה יותר קרובים, יותר נוח. כן, ודאי, אנחנו מדברים על יישובים סמוכי גדר, יישובים שנמצאים מערבית לכביש 232, הכביש שחוצה את עוטף עזה, והם כמובן היישובים הסמוכים ביותר לגבול הרצועה. יישובים אגב שבכל עימות עתידי, בכל מלחמה עתידית עם החמאס, יפונו גם כן כלקח
מצוק איתן, אבל לא הייתי ממהר לקבוע שהמנהרה הזו, השם של היישובים האלה נכתב עליה. זאת אומרת שבוודאות החמאס ידע שהוא רוצה להוציא פיגוע לכרם שלום או לחולית. בדרך כלל החמאס חופר מנהרה לתא שטח מסוים, והמחבלים שנשלחים אליו בעת פקודה, הם צריכים להגיע לפילבוקס, לעמדה צהלית, לעשות משהו, כמובן עד שהם יתגלו ויחוסלו בידי צהל כן. בשטח ישראל. כן, ונעבור עכשיו לאלמוג בוקר עם הידיעה הזו שמותרת לפרסום. אנחנו מדברים על היישובים מכרם שלום. אלמוג, אתה שם. כן, אתם יכולים לראות את התמונה הזאת וכמה זה קרוב לגדר, המרחק של המנהרה, אולי 100 מטרים שמפרידים בין המנהרה לבין גדר הגבול, כלומר משהו כמו 100 מטר בתוך שטח ישראל. אותה תלולית אפר נועדה למעשה להגן על הכוחות שעבדו בתוך המנהרה, ואתם רואים גם את הכלי ההנדסי הכחול, אותו דחפור שממשיך לעבוד, וכל הזמן כוחות צהל שפועלים כאן באזור מסעירים גם סמוך למקום הזה, גם על הגבול שבין, שבאזור שבין כרם שלום לחולית, וגם חיילים שנמצאים כל העת כדי להעביר את המסר שהם כאן, כדי להגן על התושבים, ואפשר להמשיך בשגרה. דיברנו קודם לכן על כך שהתושבים לא הופתעו, מהסיבה הפשוטה שהם שמעו את הרעשים, אותם רעשי חפירות כבר כמה חודשים, דיווחנו על זה לא פעם, היו מי שהטילו בכך ספק, טענו שמדובר ברעש אולי של מזגנים. היום אנחנו מבינים עד כמה התושבים צדקו, גם אלה שגרים סמוך מאוד כאן למקום הזה, והחשש הגדול הוא כמובן מהעובדה שזו מנהרה אחת שנמצאה, והשאלה הגדולה היא עוד כמה מנהרות יש בתוך שטח ישראל, וזה מה שעושים בצהל עכשיו. אותו מאמץ שיטתי שראינו כאן במהלך החודשים האחרונים יימשך גם במהלך התקופה הקרובה כדי לנסות ולאתר מנהרות נוספות. אנחנו הכנו במהלך השבוע האחרון כתבה שמסכמת את מציאת המנהרה. בואו נראה אותה, הנה. זה היה הסוד הכי שמור בימים האחרונים בגבול הרצועה. הצבא סגר לנו צירים מסוימים שלא נוכל להיכנס על מנת שיעשו את הפעילויות שלהם. אבל היום מתירה לנו הצנזורה לפרסם שיום שממנו חששו תושבי העוטף יותר מכל התממש. בפעם הראשונה מאז סיומו של מבצע צוק איתן הותרה מנהרת טרור בתוך שטח ישראל. כן, האמת שהיה לנו חשש כזה כל הזמן. אני לא יודע אם לצערנו, שמחתנו, עד היום לא גילינו אף מנהרה שחצתה את הגבול, צהל לא גילה, שאני יודע עליה. נכון להיום זו המנהרה הראשונה, אני שמח מאוד, זה הישג אדיר לצהל, איכשהו הצליח. על חשיפת המנהרה הוטלה צנזורה כבדה, וביום שישי שעבר הגיעו למקום גם הרמטכ"ל ואלוף פיקוד הדרום כדי לראות מקרוב את המנהרה החדשה. בתיעוד ממצלמות הרחב שצילמנו בימים האחרונים אפשר לראות את הקרבה של המנהרה החדשה ליישובים. הנה כאן באזור הזה הותרה המנהרה, וכאן במרחק של כמה מאות מטרים מהמקום אפשר לראות את בתי התושבים הקרובים. פחות מקילומטר וחצי מפרידים בין המנהרה שהתגלתה על גבול הרצועה לבין הבתים הסמוכים לגדר כאן ביישוב הזה. היעד הסופי של המנהרה לא ברור לאף אחד, אבל המרחק הקצר הזה מטריד מאוד את התושבים, במיוחד על רקע העובדה שאף אחד לא באמת יודע מה יש מתחת לאדמה. צה"ל עושה הכל על מנת להוריד את האיום הזה, שהוא האיום הקשה ביותר על תושבי עזה. והדבר הזה מחזק אצלנו עוד פעם את הרצון ואת הצורך הבלתי נראה של המשך בניית המכשול. ללא בניית המכשול, תושבי עוטף עזה חיים בסיכון הרבה הרבה יותר גבוה. כמו במהלך מבצע צוק איתן, גם הפעם מדובר במנהרה שחצתה את הגדר, עומקה כ-30 מטרים בערך. את תושבי העוטף המנהרה החדשה כלל לא הפתיעה. במסגרת מעקב חדשות 10 במהלך החודשים האחרונים אחר איום המנהרות, פרסמנו שוב ושוב את חששות התושבים וגם את הקולות ששמעו מתחת לאדמה. וצהל היו מודעים היטב לאפשרות הזאת. עשרות כלים הנדסיים ובהם מכונות קידוח עבדו בחודשים האחרונים בכל מקום על הגבול. בתמונות יוצאות דופן ששידרנו כאן ראינו בפעם הראשונה מאז צוק איתן חיילים שמסתובבים סמוך ליישובים ומחפשים אחר מנהרות. ובשבוע שעבר כאמור המאמץ נשא פרי. השאלה הגדולה שנותרה עכשיו פתוחה, כמה מנהרות עוד יש בשטח ישראל שעדיין לא נחשפו.
אני מבקש מכולם, ראש הממשלה, שר האוצר, שר הביטחון, הרמטכ"ל, תשימו את כל התקציבים ואת כל כובד משקלכם, שהעוטף יוכל לגור פה בשקט, ושיהיה פה את המכשול הטוב ביותר ובמהירות האפשרית. כן, אור אלר, אנחנו מדברים על מנהרה באורך כשני קילומטרים, כמה מתוכה בשטח ישראל? הייתי אומר כמה מאות מטרים. וצריך להבין שלחפור בתוך שטח עזה זה הדבר הקל. הדבר המורכב מבחינת חמאס הוא כמובן לבצע את החפירה בתוך שטח ישראל, מתחת לאף של צה"ל, מתחת לסיורים ולטנקים ולעמדות, וזה מה שהוא עשה כאן. אבל שאף אחד לא ישלה את עצמו. ברגע שצוק איתן יסתיים, זה ברור שחמאס מבחינתו מתחיל להאריך לסיבוב הבא, זה ברור שחמאס מתחיל לחפור שוב את המנהרות. אבל הייתי אומר, ינון, הסיפור פה בחשיפת המנהרה, טכנולוגיה, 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 לא הרבה אפשר להגיד, אבל אתה יודע, באפריל 2011 ישראל עשתה היסטוריה עולמית, כאשר בפעם הראשונה כיפת ברזל הרתה רקטה שנורתה לעבר אשקלון בידי כיפת ברזל. הפעם הייתי משווה את אפריל 2011 לאפריל 2016. בלי שאנחנו יכולים לומר הרבה על הטכנולוגיה הזו, אבל יש פה. אבל הייתי אומר, התפתחות שהיא לא פחות מהיסטורית ביכולת של מדינת ישראל להתמודד עם סיפור המנהרות. זה לא מושלם, זה לא יהיה מושלם. מנהרות הם דבר מורכב מאוד, והייתי מדמה את זה למאבק המוחות שבין המנעולן לפורץ. זאת אומרת, כל הזמן חמאס מנסה להרים על מערכי הגילוי של צה"ל, אבל הייתי אומר שכמו הפעולה ההיסטורית ההיא של כיפת ברזל, שבכל העולם למדו אותה ובאו לראות את הפלא הזה על יכולת ליירט רקטות, גם פה יש משהו שאין כמוהו בעולם. בעולם, לא אצל האמריקאים הגדולים, לא אצל המעצמות. אנחנו מקבלים עכשיו דיווחים מהצד הפלסטיני שהמנהרה הזו זו מנהרה, כך טוענים בצד השני, מנהרה שבעצם כבר בעבר נעשה בשימוש, מנהרה ישנה שכבר יצא משימוש ובעצם הייתה פעילה במהלך צוק איתן. מה אתה יכול להגיד לנו על הידיעה הזו? יש על זה דיון מקצועי בקרב הגורמים שמתעסקים במנהרה, בדיוק מתי היא נחפרה, בדיוק מתי הם רצו להוציא אותה לפועל, אבל אתה לא רואה במנהרה אמצעי לחימה, אתה לא רואה שהמנהרה הייתה אמורה להוות איזשהו פיגוע קרוב או להוציא פיגוע קרוב, ובעיקר אתה לא רואה את החמאס נלחם עליה. כך שאנחנו ממשיכים עם הערכה שגם לאחר גילוי המנהרה החמאס יישאר שקט. הנה דברים שאומר אלוף פיקוד הרום, האלוף אייל זמיר. אזור רצועת עזה, לאחר מבצע צוק איתן, חווה את התקופה השקטה ביותר בעשור האחרון. חמאס ממשיך לנסות לשקם את יכולותיו הצבאיות שנפגעו קשה במבצע, מכין את עצמו למלחמה, אך מודע היטב למחירה הכבד מבחינתו, אם תפרוץ. בימים האחרונים, במאמץ רחב, כוחות אוגדת עזה הצליחו לאתר מנהרת טרור בדרום הרצועה. ניטרלנו את המנהרה. כוחותינו פועלים במאמץ רחב מתמשך ומתפתח, ומפעילים מגוון רחב של יכולות ואמצעים שלא ניתן לפרטם, על מנת לאתר מנהרות נוספות בגזרה, במידה וישנן. צה"ל פרוס בגזרה, ארוך לכל תרחיש. אנחנו נפעל בהתאם להערכת המצב ככל שידרש, על מנת להגן על תושבי הדרום. חזי סימן טוב, כתבנו לענייני ערבים, ידיעות מהצד הפלסטיני בדקות האחרונות, שאומרים זוהי מנהרה ישנה. כן, הם מצטטים אתרים פלסטינים ברצועת עזה, מצטטים איזשהו גורם ביטחוני, כך הם קוראים לו, גורם ביטחוני, יש להניח שמדובר בחמאס. שהוא אומר שהמנהרה הזו שעליה הודיע צה"ל על גילויה היא מנהרה שנעשה בה כבר שימוש בצוק איתן. אינני יודע אם זה נכון או לא, אני גם לא חושב שאפשר כבר לדעת האם כן או לא, אולי מדובר פה גם בלוחמה פסיכולוגית. בכל מקרה הם אומרים שמדובר פה במנהרה ישנה. חמאס הרשמי עדיין לא מגיב, הוא הכין תגובה כזו או אחרת, כי הם ידעו על המנהרה הזאת כמובן מאז שצה"ל חשף אותה. הם ויתרו על הנכס הזה. התגובה של חמאס, אם וכאשר יוחלט לפרסם, בוא תבוא, כך הם אומרים. אבל יש להניח שהתגובה תהיה מס שפתיים של התלהמות, לא יותר מכך. כן. תודה רבה לכתבנו חזי סימנטו. ואלמוג בוקר עדיין נמצא שם במקום, ממש כמה מאות מטרים מפתח המנהרה שהתגלתה, אלמוג. כן, אני חושב, אלוף פיקוד דרום צודק בכך שזאת התקופה הכי שקטה, שנה ושמונה חודשים לפחות בעשור האחרון. גם הגיעו לכאן לא מעט תושבים, יותר מאלף במועצה האזורית אשכול, אבל זה בדיוק החשש שלהם, אותן תמונות שאתם יכולים לראות מאחוריי של המנהרה שהתגלתה כאן לפני כשבוע וחצי במהלך פעילות של כוחות צה"ל באזור. והשורה התחתונה והכי חשובה, אני חושב, מבחינת התושבים כאן בעוטף עזה, היא אותה טכנולוגיה שלא ניתן להרחיב עליה, אבל ברור לכולם
כולם שזה יכול בהחלט לשנות את המציאות כאן בעוטף עזה. אנחנו מתקרבים לקראת חג הפסח, אז הערכה, ועם זה נסיים במערכת הביטחון, היא שהשקט שהיה כאן בשנה ושמונה חודשים האחרונים יישאר גם בעתיד הקרוב. כן. תודה רבה, אלמוג מגבול הרצועה. אור אלר, אנחנו מדברים שוב העניין הזה של הטכנולוגיה, ודיברנו אולי ככה לסיכום, אפשר לדבר קצת על העיתוי של הפרסום. למה דווקא עכשיו, 10 ימים תראה, אחרי... 10 ימים כמובן ישראל מנהרה. ידע על המנהרה, וצהל פעל במנהרה. כל עוד פועלים במנהרה, כמובן שהסכנה היא לשלום הכוחות, אז ההחלטה היא לא לפרסם. עכשיו, יש פה גם אלמנט של משחק מוחות עם החמאס. כל צד רוצה שהצד השני יהיה הראשון שישבר במרכאות ויחשוף את מה שהוא יודע, סליחה, על אותה מנהרה. ופה גם היה משחק מוחות של ישראל מול מוחמד דף. ראינו שהחמאס לא ממצמץ, לא חושף את הכישלון המביך הזה מבחינתו, שבמסגרתו מנהרה שהוא חפר לתוך שטח ישראל מתגלית ומנוטרלת. וישראל בעצם החליטה לפרסם את הסיפור גם אחרי שכבר הרבה אנשים יודעים, גם אחרי שהכוחות כבר סיימו את העבודה במנהרה, גם פעולות מודיעיניות כאלה ואחרות. אתה תמיד רוצה לדעת מאיפה המנהרה יוצאת, מי עומד מאחוריה, 800 חופרים. והדבר הזה מגיע לבוקר הזה. כן, והבוקר זה מותר לפרסום, שאיש לא ישלט עצמו, חמאס חופר ממנהרות, מכין את עצמו לסיבוב הבא, אבל שוב אני אומר, הישג גדול לצהל מבחינת היכולת לחשוף בטכנולוגיה את המנהרה, ויותר מזה אי אפשר לומר. אין ספק. תודה רבה. תודה. אורל, חזי סימן טוב, אלמוג בוקר כתבנו, עד כאן המשדר המיוחד שלנו בעקבות הידיעה שהותרה לפרסום הבוקר על המנהרה שהתגלתה בדרום. אנחנו כאן בחדשות עזר ממשיכים לעקוב, נמשיך ונעדכן על פי הצורך. בינתיים המשך יום נעים. להתראות.